תודה רבה, אדוני יושב-הראש. אני רוצה לברך מאוד על התיקון החשוב, המצוין והטוב מאוד הזה. ואני רוצה להודות לחברי חבר הכנסת בני בגין, שניהל את ההכנה לדיון הזה, החליף את יושב-ראש ועדת החוקה ניסן סלומינסקי, וניהל ביד רמה דיון של 4 שעות בוועדת החוקה. זה תיקון חשוב ועקרוני, ואני רוצה לדבר על חלק קטן ממנו שעשוי להיראות שולי, אבל הוא מאוד מאוד דרמטי. הפרק על מי כשר להעיד הוא חלק מהחומר למבחן ההסמכה של לשכת עורכות ועורכי הדין. עד עכשיו מי שנמצא ממש בפתח המקצוע במשוכה האחרונה ודאי למדה או למד, אם זה לא התגלה להם קודם בחיים, שבני זוג ובנות זוג מאותו המין לא זכאים לאותם הגנות כמו בני זוג סטרייטים. הם פשוט לא שוות ושווים. שבני זוג לא כשרים להעיד זה נגד זה, הם רק בני בנות זוג סטרייטים, ובמקרה הזה הייתה גם דרישה לנשואות ונשואים. התיקון הזה משנה את המצב, מפרק עוד לבנה מהחומה של חוסר השוויון, מפרק עוד לבנה מההתייחסות לנישואין כדת משה וישראל, כאל האלטרנטיבה היחידה לקיום משפחתי ולקיום זוגי במדינת ישראל. החוק הישראלי צריך לתת זכויות שוות לכל בני הזוג ובנות הזוג, מאותו המין, שלא מאותו המין, נשואות ככה, נשואים אחרת. התיקון הזה היום עושה צעד חשוב בכיוון הנכון. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת מרב מיכאלי.